הרבנית בת שבע קניבסקי עליה השלום מספרת סיפור על הסבא של הזצ"ל, רב אריה לוין. היא אומרת, כשהיה נוהג בזמנם, כשהחתן מביא מתנה לכלה בליל הכלולות. ורב אריה לוין, הסבא שלה, היא מספרת, כשהוא הגיע לליל הכלולות לא היה לו מה לתת. אז הוא אמר לאשתו, אמר לה, תקשיבי, מאחר ואין לי מה לתת לך, אמר, אז אני אתן לך מתנה אחרת. מה זה המתנה? ויתור לכל החיים. זה המתנה, ככה מספרת הרבנית קניבסקי. ואז היא אומרת שהסבתא שלה, שהיא שמעה את הדברים, היא אמרה, אם זה המתנה שאתה נותן לי, אז גם אני אתן לך את אותה מתנה. היא כל כך התרגשה ואמרה לו, גם אני אתן לך את הוויתור לכל החיים. וכך היה, כל ימיהם ויתרו אחד לשני. והרב שח, הרב שח, אשתו של הרב שח, שהייתה מאושפזת במצב קשה, אז אחד שבא לבקר אותה, אז היא סיפרה לו, תדע לך, כשאני ובעלי התחתנו, היה לנו הסכם בינינו. ההסכם היה ש... פעם הוא מבטר, פעם אני מבטרת, פעם הוא מבטר, ככה היה הסכם בינינו. אבל תדע לך שמעולם לא זכיתי להגיע לחלק שלי, כי תמיד הרב היה מבטר לי. זה ככה העידה ממש בשעה שהייתה במצב קשה מאוד. זאת אומרת, אנחנו רואים מכאן שחכמי ישראל היו דוגלים בשיטה הזאת שנקראת לוותר. השאלה, לוותר זה לא דבר פשוט, זה מחיר שאנחנו משלמים. השאלה כל אחד צריך לשאול את עצמו, האם זה שווה? האם זה כדאי? לשלם כזה מחיר כבד, לוותר לצד השני. האם זה כדאי? האם זה שווה? אני חושב שזה שווה. בשביל שנזכה בעזרת השם שיהיה לנו שלום בבית, אז זה שווה כל מחיר. בטח שוויתור זה דבר שהוא שווה וכדאי לכל אחד ואחד מאיתנו לשלם.